היי, אני דוד יעקובוביץ', איש סאונד כבר מעל 15 שנים. במהלך הקריירה שלי, אני עבדתי עם אומנים ידועים כמו אביתר בנאי, כמו ישי ריבו, יונתן רזל ועוד. בנוסף לשנים הרבות של הקלטות, אני גם מתמחה במיקסים מכל ז'אנרים המוזיקליים. אתם עכשיו נמצאים בחדר מיקסים החדש שלי, מטופל ומצויד בהתאם. אבל, בסופו של דבר, עם כל הציוד המטורף הזה, הדבר החשוב ביותר הוא היכולת האישית של הבן אדם שנמצא בחדר הזה ומאחורי הציוד. יכולת שהיא גם טכנית, אבל בעיקר יכולת רגשית. כל לקוח הוא עולם ומלואו. אני מזמין אתכם לבוא אלינו, למקסס, לשמוע, ואפילו גם לשתות קפה.